למטה. עכשיו למעלה. תסתכל אליי, אבל תעשה את זה. תרים את הגבות למטה. למעלה, סליחה. למעלה, עכשיו למטה. למעלה. למטה. עכשיו תקרוץ. לא יודע לקרוץ. תנסה. זה אחר כך להיות פרצוף. טוב. תסתכל לפה אבל, למצלמה. תעשה עכשיו למעלה. למטה. למטה. פה, תסתכל אליי, אבל אייל, תסתכל אליי. זה פרצוף מצחיק. עכשיו אחת למעלה, אחת למטה. יופי. פרצוף מופתע. זה פרצוף חמוד. חמוד למצלמה. יופי, יש פרצוף חמוד. עכשיו פרצוף עייף. פרצוף חושב. ופרצוף כועס. מאוזנת. יש לו מוזלת, זה די. ופרצוף ישן. שבת פרצוף. ופרצוף עצוב. ופה. שבת פרצוף. לא, זה היה פרצוף עצוב. פרצוף שמח. ופרצוף אוהב. זה פרצוף. מה עוד אנחנו עושים? עכשיו תגיד ביי ביי למצלמה.